ראיתי יותר טוב מזה, ככה אדרנלין והצגה יפה כזה, מופע. יו. וואלה, אם הכבאים נכנסים עכשיו הם מתארים. אבל תראה, האש רק מתגברת. גם הרעש מתחזק, ולהבות פורצות יותר גבוה. כן, הם היו מגיעות... תכלי זה גובה. עד האש. כאילו זה להבות שהן מתפרצות בלחץ, כאילו מכלים של גז או דלק מתפוצצים מכה אחת. תראה לי, בסוף אני אהיה כבאית, אין לי זה אדרנלין הזה. זה עם הכבאית, יו, הנה יו, וואו, וואו, יו, וואו, מעיין! וואו! מעיין, בואי! מעיין! בואי, תמשיך להתרחק. בואי לא שביל.